אחת המכות הקשות בישראל, בכל לילה נעלמים עשרות כלי רכב ורובם מצוידים מערכות איתור שלא באמת מצליחות לעצור את הגנבים. הסיבה, משבשי GPS פשוטים וזולים שמוחקים כל עכבה. עכשיו מגיעה בשורה חדשה, חברת ISR Global. ISR Global פיתחה את מערכת Defender Cyber, טכנולוגיה ייחודית שנולדה בשדה הקרב, עובדת גם כשיש שיבוש או הפסקת תקשורת. שלום ליעל? ליאל, זהו, תראו לי זה. ליאל נודלמן עזי, סמנכ"לית ISR Global, מערכת איתור ומיגון, איזה תואר ארוך. תספרי לי מה זה. זה בטח לא עושה בעיות בקרעים, אבל איך זה עובד? זה באמת מכת מדינה כבר הרבה שנים הגנבות שלו. זה לגמרי, זאת הסיבה גם שפנינו לתחום הזה, וחשבנו קודם כל על הבעיה שקיימת, ואז מצאנו פתרון שהסתבר שהוא נמצא בשדה קרב, וזה משהו שהוא עובד והוא מוכח. ובעזרת שיתופים טכנולוגיים פשוט עשינו לו עלייה לתחום האזרחי. אז מה אתם עושים שאיתורן ופוינטר, סליחה שאני מזכיר שתי חברות שהן שולטות בתעשייה הזאת, לא מצליחות לעשות? יש טכנולוגיה ייחודית, ואנחנו החברה שיש לנו את הבלעדיות לטכנולוגיה הזאת באזרחות, שהיא בעצם מונעת את השיבושים של האותות GNSS, GPS. כי מה עושה הגנב היום? הוא יודע לשבש את ה-GPS? בדרך כלל, האנשים שרוצים לגנוב רכבים, ובדרך כלל זה רכבים יקרים, מגיעים עם משהו שעולה באל אקספרס, משהו כמו $20-100, פשוט ניגשים, עומדים ליד הרכב, ובכך הם פשוט בלחיצת כפתור משבשים גם את האותות של ה-GPS וגם את הסלולר. והחברות איתור, המוקד עצמו, בעצם לא יודע איפה זה נמצא. האם זה עדיין שם, האם זה נלקח, האם זה נגרר, האם זה מונע, אין להם שום נתונים על הרכב. אז מה אתם עושים בחברה שלכם, שיודעות, נגיד אם מישהו בא ליד האוטו ומשבש את ה-GPS? לא ניתן לשבש, זה כל היופי במערכת. המערכת שלנו יודעת להתגבר על השיבושים של ה-GPS. כמו מחיקון ואנטי-מחיקון. מישהו בא לשבש, זה משבש אותו? לא לגמרי, המערכת יודעת להתעלם בעצם מהשיבוש, ולהמשיך לקבל אותות ולשלוח אותות ללוויינים יותר פנויים, כיוונים אחרים, וזה בעצם משהו שמאפשר לקבל עדיין מיקום מדויק ברמה של עד 3 מטר, של אותו כלי רכב שאנחנו רוצים לנטר. מדהים. את אומרת שהמערכת הזאת נולדה בשדה הקרב. את יכולה לפרט? מה זאת אומרת? איך זה עובד בשדה הקרב? זה משהו שקשור לביטחון המדינה, אז אני לא אוכל לפרט יותר מדי, אבל המערכת היא מאוד נפוצה בחיל האוויר, היא מותקנת גם בארץ, והבנתי שחלק מהדברים גם בחו"ל. איך זה עובד עם הלוויינים? זאת אומרת שזה פונה ללוויינים אחרים. יש כמה אותות בדרך כלל בו זמנית, והמערכת מתבייתת על אותות מסוימים, וכשמגיע שבש, הוא בעצם משבש חלק מהאותות, לא את כולם. ואז המערכת פשוט יודעת לזהות שמגיע שיבוש מכיוון מסוים, ופשוט מקבלת אותות מכיוון אחר. אז באותו רגע בעל הרכב מקבל התראה, ואפשר לאתר איפה הרכב שלו, גם אם יש שיבוש של GPS. בוודאי. מה אתם שונים מהמתחרים? גם מבחינת טכנולוגית, זה כבר די הבנו, אבל גם מבחינת תמחור ועלויות. החברה שלנו נולדה כצורך באמת להילחם ביוקר המחיה, ובהתחלה חשבנו להביא מערכות איתור, במחירים יותר נגישים, עם דמי מנוי יחסית מאוד משמעותית, יותר זולים מהחברות המתחרות. ואז פשוט עשינו סיור מוחות, אוקיי. מצאנו אפשרות כן להוזיל את העלויות, כולל דמי מנוי, ולחסוך לכל אדם את הכסף שישאר לו יותר בכיס. אבל יש דברים נוספים, וככה חשבנו על הפתרון של האנטי-ג'יימינג בעצם, ובנוסף לזה, השלב הבא זה חיבור של מערכת לוויינית. שגם במקומות שאין קליטה, עדיין יהיה תשדורת של הנתונים, וגם במקרה של השיבוש, המערכת בדרך כלל עובדת על סלולר. עדיין הנתונים יוכלו להישלח בתקשורת אחרת. יפה. איך אתם עומדים בכל התנאים של הרגולציה ושמירה על פרטיות, כשמדובר באיתור? קודם כל, כל הנושא של הרגולציה, כל אדם שבעצם מתחבר, כל לקוח, הוא חותם על הסכם, כמו בכל חברה אחרת, יצורן פוינטר, יש הסכם לקוח. שהלקוח מודע והחברה נותנת הרשות לנטר את הרכב שלו, את המקום שלו והכל. אז זה מאוד דומה וזה לא פוגע. זה פשוט משפר באופן משמעותי את הטכנולוגיה, וככה אנחנו בטוחים יכולים לישון בלילה, במיוחד
הבעלים של הרוביקונים למיניהם, לא צריך להוריד יותר את הגלגלים. הם מורידים את תמיד הגלגלים אפשר... מהפחד שיגנבו להם את האוטו. כן, בוודאי. אני שמעתי ממקור ראשון שבאמת הבן אדם הולך, לפני שהוא הולך לישון, מפרק את 4 הגלגלים של הרוביקון שלו. אבא שלי, זכרון לברכה, מוציא את הסמל, והיו גונבים לו את הסמל של האוטו, הוא מוציא את הסמל. גלגלים עוד לא שמעתי. סמל זה עוד בקטנה. סמלים גם אצלי מוצאים ברכבים שלי, אבל באמת מפרקים את הגלגלים מרוב הפחד שיגנבו להם את הרוביקון, כי זה עניין של כמה שניות. זה כבר במחירה? אתם כבר בשוק? אנחנו ממש רגע לפני יציאה לשוק. אתם הראשונים ששומעים על זה בעצם. עד עכשיו שמרנו את זה במין סוד מסחרי כזה, אבל ממש בקרוב, עניין של כמה ימים, אולי חודש-חודשיים, אנחנו כבר בשוק במאס פרודקשן. מדהים, שיהיה לכם המון בהצלחה, ותודה שיתפת אותנו. תודה רבה, דני. תודה רבה. בזאת אנחנו מסיימים.